שלום, היי, מעמד מלחיץ, כן, אני פשוט מצטער שאני לא מתרגם כרגע יישומים בגנום, אבל אני מבטיח שאני אעשה את זה תכף, פשוט הידיים שלי עסוקות כרגע. ירון, 37, אב לשניים, ממעגן מיכאל, ובעצם ב... אני? הילדים ממעגן מיכאל. אני לפעמים אני בא לבקר אותם, כשאני איתם באותו בית. אז בעצם אחד הדברים ששאלתי את עצמי, איזה קהילה אני רוצה לחיות בה, וכולנו יודעים שקיבוץ יש בו הזדמנויות ויש בו מגבלות. ובעצם התחלתי להתחיל, אני מצטער שאני מציג את הגב, אני קצת הותקלתי כי קפלן לא הסכים לבוא, סתם, הוא פשוט עסוק בדברים אחרים. אז ככה, אז בעצם רציתי לחשוב על הסביבה שאני רוצה בשביל הילדים שלי, ואני חד משמעית אמרתי, יש פה קהילה מאוד חזקה, יש להם המון כסף, והם לא מתעסקים בטכנולוגיה. זה פשוט איזשהו וקום, וראיתי את עצמי מאוד מאוד מנסה להיכנס לחלל הזה, והתחלנו, נפגשנו חבורה יחסית גדולה של חבר'ה צעירים, צעירים זה מתחת לגיל 40 עכשיו בקיבוץ, כן, צעירונים, והתחלנו לחשוב על כל מיני שיטות, בסופו של דבר התגבשנו אני ויזם נוסף, והתחלנו פשוט לחשוב על כל מיני דרכים שבהם אנחנו יכולים להשפיע על החברה. בהתחלה הקמנו את קבוצת המתכנתים, קליקת המתכנתים של מעגן מיכאל. זו קבוצה שנפגשת ויש לנו הרצאות ויש לנו דוקטורנטים ודוקטורים ואנשים שנמצאים למעלה מ-20-30 שנה בתעשייה בכל מיני תחומים. והתחלנו בעצם ככה לשתף יותר ידע וללמוד גם אחד על השני וגם על היכולות הכלליות של הקוד והתוכנה בקיבוץ. משם התחלנו להתאגד לתוך קבוצות יותר קטנות, התחלנו ללמוד כל אחד את מה שיותר מעניין אותו, ובסופו של דבר הגענו למסקנה שהדרך לפנות לצעירים היא פשוט לבוא ולהעניק להם את הידע. להעניק, הכוונה היא שאם הוא נמצא אי שם בקמפוס אייל, זה מעבר למדהים. באמת, אני מעריץ את קמפוס אייל, אבל זה פשוט לא סחף אותה מספיק. לא היו את החבר'ה שבאו וראו את זה ואמרו, טוב, אני אלמד את זה ויהיה לי סבבה. פשוט הנגשנו את התוכן של קמפוס אייל לתלמידים בקיבוץ, בקורס פרונטלי, ונאלצנו לגבות על זה כסף גם, אבל זה באמת עבד. זאת אומרת, חבר'ה התחילו להתגבש סביבנו לקהילה, ואנחנו מתחילים לראות איזושהי תנועה בתוך הקיבוץ שמדברת על קוד ועל פיתוח ועל פייתון ומתייעצים ביניהם, ויש לנו אפילו, לא כל כך פעיל, אבל יש איזשהו דיסקורד קטן, דיסקורד סרבר, ואנחנו כן רואים איזושהי מגמה מאוד חיובית של צמיחה. בעקבות כל הפעילות הזאת אנחנו מתחילים לקבל פניות מהמועצה האזורית שננסה להרחיב את עצמנו לאזורים נוספים ולהביא עוד מרצים. וחבר'ה, אם אתם מחוף הכרמל, חוץ ממי שהגיע איתי לפה מחוף הכרמל, אז אתם יותר ממוזמנים לבוא ולקחת חלק במהפכה הזאת. אנחנו באמת מאוד אוהבים לשתף ולבנות ולעשות דברים ביחד, לא רק בקיבוץ, גם באופן כללי. דבר אחרון שהיה לי, הייתה לי איזושהי נקודה מעניינת יחסית. בקיבוץ כבר הייתה איזושהי גישה של תרומת קוד. נקרא לזה סוג של קוד פתוח, כי למעשה זה לא בדיוק היה איזשהו פרויקט שהוא מתועד באופן ציבורי, הוא פשוט נתרם עבור איזושהי מטרה, עבור מטרה כלכלית, וכל ניהול התקציב בעצם מתבסס על איזושהי תוכנה שפותחה בתוך הקיבוץ במסגרת התנדבותית. ולא מזמן הייתה לי איזושהי שאלה שאלתה לי, אני מזמין אתכם להשתתף איתי בשאלה הזאת, שאלנו מה הערך של קוד פתוח בתוך קהילה, זאת אומרת איפה אנחנו לוקחים קוד פתוח או איזשהו קוד שפותח, מכניסים אותו לתוך איזושהי פונקציה מסוימת בקיבוץ, ודואגים שהוא ימשיך לחיות יחד עם הקיבוץ, שזה ארגון שהוא לא פה בשביל שעה-שעתיים, זה ארגון של עשרות שנים. ובעצם אחד הדברים שנוצרו זה איזושהי רתיעה מתרומה של קוד וקוד פתוח ברמה המערכתית, כי הטענה היא שאחרי שזה מפותח וזה נראה טוב וזה עובד והכל בסדר, יש איזשהו צוות פנימי בקיבוץ של מתכנתים שצריך עכשיו ללמוד איך לתמוך ולפתח את הדבר הזה. אז כן, אני רואה את הפרצוף הזה. כן, נכון, נכון, זה מה שקורה. האנשים כאילו מתבגרים ועושים, ובסוף הם גם לא תמיד מגיעים כדי להתעסק עם הדברים שהם עשו כצעירים. אז
יש לנו כל מיני אתגרים, גם ברמה התודעתית, איך לנסות לשווק את עצמנו בחזרה לקיבוץ כדי להציג את הקוד הפתוח בצורה שונה. יש לנו כל מיני אתגרים כדי לנסות ולהביא את הגישה של הקוד הפתוח גם לעולם החינוך. אחד הדברים שהקיבוץ תמך בהם לאחרונה, זה בעצם להקצות לנו מקלט ותרומות של ציוד, כולל מחשבים, כולל אלקטרוניקה. אם בא לכם להיפטר מאיזשהו רסברי פאי אנטיקה, by all means do, אני מאוד אשמח לקבל אותו, והתחלנו בעצם לבנות ולפתח דברים בתוך המקלט הזה, יש לנו שם מדפסת תלת-ממדית, תלת-ממד שנתרמה על ידי המפעלים, יש לנו אנשים מהתעשייה, מהמפעלים שרוצים לבוא וללמוד וללמד אצלנו, ואנחנו מאוד שמחים להיות בלב העשייה, מאוד נשמח ללמוד דברים חדשים, אפילו ברמה של לגייס מרצים, אם אתם רוצים לבוא וללמד אצלנו, גם בתשלום כמובן, מאוד נשמח לקבל אתכם, וזהו, תודה רבה.